שלום לכם. אלימות המשטרה שוב על הפרק, והעיסוק בה דומה שסודק את יסודותיה של המשטרה. לצורך כך ביקשתי לדבר עם ניצב שחר איילון, סגן המפקח הכללי של המשטרה לשעבר, ונציב כבאות והצלה, אבל קודם יציע לחסויות. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו עזועים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום? חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוט שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. תעזרו לנו חברים, לא עוזרים לנו מספיק ויש לכם לינק ללחוץ עליו מתחת לנגן. בוקר טוב שחר, אני כיף לדבר איתך שוב, ואני רוצה להקריא לך מה כתב איציק סבן בידיעות אחרונות אתמול ב-24 ביוני 2024. העיסוק העיקרי במחאה הפך לשיח אובססיבי על תפקוד השוטרים, והוא נסב רק סביב האימותים בינם לבין המפגינים. אין כבר שיח על מהות המחאות ולא על תוכנן. מפגינים ופוליטיקאים שמלווים אותם אינם יושבים באולפני הטלוויזיה ומספרים על מה הם מפגינים, אלא עושים עוד ועוד דלגיטימציה למשטרה. סבן כותב על חברי כנסת ופוליטיקאים שפותחים תיבות מייל וקבוצות וואטסאפ וקוראים לציבור להפנות אליהם תלונות נגד שוטרים. אם תמשיכו להיכנס במשטרה ומאיים, היא תתפרק. זה נשמע לך שונה מבעבר? לא לגמרי. פיני, הנושא הזה של עבודת המשטרה, אם אתה לוקח איש תנועה, שוטר תנועה, סייר תנועה, חוקר, איש מזאפ, בלש, רוב המקרים הם עובדים לבד, עושים את עבודה המקצועית שלהם. כאשר אנחנו מדברים על סדר, ופה מדובר בסדר ציבורי כמעט בכל סוף שבוע, בסדר ציבורי שמציב אתגרים בפני המשטרה, סדר ציבורי זה אחד, אולי הייתי אומר, הנושא המסובך המורכב ביותר בעבודת המשטרה. הוא מצריך תאום כוחות, הוא צריך מודיעין, הוא צריך אמצעים שמשתמשים וצריך להיות מאומנים באמצעים האלה. ראה את הפרשים, ראה את רימוני ההלם, ראה את הדברים האחרים. אנחנו נחזור לזה עוד רגע, אבל אם אנחנו מדברים על אלימות, המילה אלימות היא לא מתאימה לשוטר, אני יכול להפעיל אלימות, שימוש בכוח. השימוש בכוח שהוא מפעיל אמור להיות בהתאם ל... הייתי אומר, המטרה של ההערכות המשטרתית, ההישג שהם רוצים להשיג, וכמובן, בהתאם לכוח שמוב. והשימוש בכוח מצד אחד הוא לגיטימי בידי השוטר, כך שאתה לא יכול להגיד שהשוטר מפעיל אלימות, אתה יכול להגיד שהוא מפעיל כוח מופרז, כוח שמותר לו להפעיל, אבל איפה הבעיה, בעיקר בתקופה האחרונה, והיא לא הרבה שונה מהתקופות שאני הייתי אחרי על סדר ציבורי, אין כאחרי סיור או למבצעים, או שהייתי בירושלים, קראו למשטרה שפיקדתי עליה, אם זה נקרא משטרת ציון, משטרת ההפגנות, כך קראו לזה, כי הייתי אחראי על אזור של מתחם ראש הממשלה ומשרדי הממשלה. יש קודם כל הרבה יותר תיעוד בשטח, כל אחד יכול להרים פלאפון וכל מצלמה אחרת, ומצלמות שניסעות על הראש ועל הגוף, ולצלם ולתעד לפרטי פרטים את האירוע. צריך להיות מודעים לזה. בעבר,
החרדים גילו את העניין, והיו מביאים מצלמות להפגנות כדי לתעד את עבודת השוטרים ואת השימוש בכוח המופרז או הלא מופרז שיפעילו כלפי החרדים. הדבר השני זה מה המטרה שהגדיר המפקד. ופה יש הרבה מאוד דיבורים, הנה בן גביר משפיע עליכם, שאתם בעצם מגדירים את המטרה בצורה יותר אגרסיבית. אומר המפקד, את הכביש הזה הם לא יחצו, את הכביש הזה הם לא יחסמו. ואז המשימה הופכת להיות מורכבת יותר מול המפגינים. אם אתה אומר מראש, אוקיי, אני אתן להם את ה-20 דקות חסימה במדרכה, ונתאם איתם שיצטמנו יפה, ואחר כך אנחנו נסתדר בצורה של תיאום טוב יותר עם המארגנים. כאן במפגנות האלה, אני לא כל כך רואה את המארגנים. קשה לתפוס אותם, קשה להבין מי הם בדיוק המארגנים. איזושהי קריאות באינטרנט, או קריאות כאלה ואחרות, במערכות, במערכות החברתיות. אנשים מגיעים בהמוניהם, אנשים לא מתודרכים, מגיעים מכל עבר, וכך בעצם ההפגנות או המחאות, יש להם את כל הסיכוי לצאת מכלל שליטה. עכשיו, מה הם המטרות של המפגינים? אנחנו לא יודעים. מה, לאן אתם רוצים להגיע? אתם רוצים להגיע לתוך חדר השינה של ראש הממשלה כשאתם מפגינים מול ביתו? אתם רוצים רק להגיע לגדר? אתם רוצים לסכן את עבודת השב"כ שמאבטחים אותו? אתם רוצים לחסום את האיילון לכמה זמן? אין תיאום ממש מוצלח ומסודר מול מערכת שמנהלת את ההפגנות ומול המשטרה שמנהלת את הסדר הציבורי. וגם זה הופך להיות באיזשהו מקום קר נרחב או קר פורה למה שאנחנו קוראים הפעלת כוח לא מידתית או הפעלת כוח נקודתית של פרש, של קצין כזה או שוטר אחר או יסם אחר, שבעצם הם לא מתואמים עם המטרות והם גם לא מתואמים עם כוונת המפקדים. עכשיו לגבי סדר ציבורי שהוא כל כך מורכב, צריך להיות מומחה בנושא הזה, צריך להכין כוחות שהם בדרך כלל הרבה יותר גדולים מהכוחות שמגיעים להפגין, כי אז אתה לא צריך להשתמש בכוח. מתי אתה בעצם משתמש בכוח מופרז? אתה נכנס ללחץ, כשהגב שלך לקיר, אתה כמפקד או כאיש משטרה, רואה שאתה בעצם דורסים אותך, מפגינים, מעבירים מדורות, מעבירים צמיגים, עושים מה שבא להם, ואתה לא מצליח להפסיק את המאומה, ואתה לא מצליח לעצור מספיק אנשים שמובילים ושירגיעו את הרוחות, אתה מפעיל יותר כוח, כי אין לך כוח אדם, אין לך משאבים של יותר שוטרים. תאר לעצמך 10 מפגינים מול 100 שוטרים. השוטרים רק צריכים לעמוד, הם לא צריכים להפעיל כוח. אבל אם תיקח 100 מפגינים מול 10 שוטרים, אז השוטרים יצטרכו להפעיל הרבה מאוד כוח, ואפילו גובל באלימות מה שאנחנו קוראים, כאשר הם לא מצליחים לעצור 100 איש, המסות גדולות מדי. ולכן... שחר, בוא ננסה רגע להבין מה השתנה. כי טוענים לא היו עוד הפגנות כאלה. אתה ואני יודעים שרמת שימוש הכוח פה היא אפילו נמוכה מרמות שימוש הכוח שידענו בהפגנות אתיופים, אפילו בהפגנות בלפור בקדנציה של הממשלה הקודמת. אני רוצה להקריא לך מה כתב אסף חפץ באותו יום. הוא נזכר בנוסטלגיה איך ערב ההתנתקות עבדו עם שוטרים על איפוק, סובלנות והכלה. החבר'ה בימין לא זוכרים בדיוק בהתנתקות סבלנות ואיפוק והכלה. אנחנו יודעים את הסיפור. אז אם מנסים להבין מה השתנה, אז אנחנו יודעים שהאלימות לא השתנתה. אם היא שונה, במידה רבה היא שונה לכולה, זאת אומרת, מפעילים פחות שימוש בכוח ולא יותר שימוש בכוח, זה כבר עניין של סוציולוגיה, שוטרים שעומדים מול אוכלוסייה עשירה, נזהרים יותר מאשר עם אוכלוסייה בדרגות, ברמות נמוכות יותר. אז רמת שימוש הכוח לא עלתה. אולי אם מסתכלים על מה שאסף חפץ כותב, ההבדל הגדול הוא שהפיקוד של המשטרה לשעבר נמצא בצד של המפגינים. אז זה סוג של הבדל שלא היה בפעמים קודמות. מה דעתך? חלק מהדברים שאמרת אני מסכים, אבל אני רוצה לחדד כמה נקודות. אני מסכים עם אסף שבאמת לקראת ההתנתקות עשינו הכנות לשוטרים, וניסינו, אבל שוטר, שהוא נמצא בתוך הפגנה, שעות, עם רעש, עם טופים, עם צמיגים בוערים, עם הטרדות שצועקים לו באוזן,
הוא לאט לאט גם העצבים שלו מוטרדים, הוא הופך להיות גם עצבני יותר, עייף יותר, ולפעמים גם שזה שבת אחרי שבת, וגם מתיש, ואז הוא מאבד את הסובלנות שלו. אחת הדרכים לטפל בזה, זה קודם כל שרואים ששוטר עייף, להוציא אותו מקו ראשון. כי מה בסוף אנחנו רואים? אנחנו לא רואים כאן קבוצות אדירות של יסם שמכים בצורה דרמטית, מפגינים עם עלות וגז בדמיה. אנחנו כן רואים נקודתית, בזכות הפלאפונים והמהירות של הדיווח, שזה עולה מיד הרשתות, אנחנו רואים נקודתית שוטר כזה או אחר. מה בזמנו היינו עושים? היינו מפזרים הרבה מאוד קצינים ליד השוטרים, על כל חוליה כזאת היה קצין שהיה מרגיע או גורר לאחור שוטר ומציב במקומו בחזית שוטר רענן ורגוע יותר. באמת, מאבדים את השליטה, אני יכול לומר לך פיני, שגם אני איבדתי את השליטה פה ושם אחרי שבאמת המוח היה עייף ומטורטר וכבר רעב ובסוף יוצא לך פה ושם פליק שהוא מיותר. עכשיו לגבי הפוליטיקה. הפגנות הימין, הפגנות חרדים, הפגנות נוספות של אתיופים ואחרים, דרוזים, היו הרבה יותר אלימות. וגם הפעלת הכוח על ידי השוטרים הייתה הרבה יותר נרחבת. אתה שואל אותי בעצם, מהו מעמדה של המשטרה בזמן סדר ציבורי? המעמד של המשטרה זה ממש בין הפטיש לסדן. מצד אחד, גורמי שלטון, שרים, אומרים, תעשו סדר. תנו לתנועה לזרום, תפתחו את האיילון, אל תיתנו להם להתקרב כל כך לבית ראש הממשלה או בקיסריה, פרובוקציות מדורות. מצד שני, המפגינים עצמם רואים, וזה רק מה שהם רואים, כי הם לא רואים נציגי שלטון, הם לא יורדים אליהם, הם לא מדברים איתם. אז הם רואים את המערכת המשטרתית ואת המפקדים, וזה בעצם מייצג את הממשלה, והם אומרים להם, אתם, כאילו מאשימים את השוטר שעומד מולם, שהוא מסכן, כל מה שבא לו זה ללך כבר הביתה. ולכן, למרות שאתה צודק, רמת האלימות נמוכה בצורה דרמטית מול ההפגנות שידענו, עדיין הרגישות לאלימות שוטרים, להתנהגות חריגה, היא הרבה יותר גבוהה מאשר אי פעם. מסיבות רבות כאלה ואחרות שאתה יודע, גם פוליטיות, גם מסיבות של מי זה אנשים שעומדים, אנשים שיודעים לכתוב, אנשים שיודעים להתבטא, אנשים שלא רגילים לעמוד בהפגנות, ולחטוף, ולספוג, ולשתוק. וגם אנשים שלא מבינים, במרכאות אני אומר את זה, שהם עושים עבירות. הם עושים עבירות חמורות של חסימות צירים, של עברת אש, של סיכון ציבור, והם חושבים שזה בסדר. אני חולק עליך. שחר, אני לא חושב שהם לא יודעים. מתחילת העשור השני של המילניום, מאז שאנרכיסטים, גורמים אנרכיסטים אמיתיים, לא ככינוי גנאי, יש קבוצות אנרכיסטיות שמשתתפות במחאה, הם הכניסו תורת הפעלה למחאות השונות, גם המחאות האתיופיים הם השתתפו בהם, וגם במחאות חרדים, ויש להם תורת הפעלה סדורה, והם יודעים בדיוק, ויש צוותים שאמורים למצוא נקודות תורפה במשטרה. ויש צוותים שאמורים להרגיז שוטרים שנראים על הקצה ולהוציא אותם מכליהם. הם עובדים לפי תורות הפעלה. זה לא אנשים תמימים שאין להם מושג והם נסחפים בלעת הרגע. אתה מתמודד פה מול תורת הפעלה סדורה, ואנשים שיודעים בדיוק מה הם עושים, מטרתם ברורה, הם גם מכריזים עליה. שעד תום מושב הקיץ, הממשלה חייבת ליפול. הם אומרים את זה בקולם. אז זה לא שאנחנו לא יודעים מה המטרה. כן, אבל מול תורת ההפעלה שהתפתחה בין המפגינים, יש גם תורת הפעלה שמתפתחת במערכת המשטרתית וחייבת להתפתח. ולצערי, לפעמים הוותיקים עוזבים, והצעירים לא זוכרים ולא יודעים להפעיל את המודיעין, את הבלשים שנמצאים בתוך המערכת הזאת. המודיעין המקדים שיודע שאת הפרובוקטורים, שאין להם שום קשר לעניין הפוליטי, אלא הם פרובוקטורים מקצועיים, צריך לעצור מבעוד יום. להביא לבית משפט ולעשות צווי הרחקה, לעצור אותם שאתה נמצא עם בלשים בתוך המערכת, ורואה את העבירות ומזהה את האנשים ומנציח את העבירה, ממצאים פורנזיים ובצילומים, כך שבבית המשפט לא ישחררו אותם באותו רגע, אלא ירחיק אותם למשך כמה שבועות מהמקום. גם המשטרה צריכה לפתח את תורת ההפעלה שלה, שתמנע מאותם גורמים אנרכיסטים לגרום לכזה סדר ומבוקה ובעלה. גם אותם מתלוננים סדרתיים,
שוב, אם זה יש שוטר אלים, והם מחפשים אותו ורוצים להרגיז אותו, תרחיק אותו. לכן, פיניה, זה משחקים, דווקא אני אוהב את, את האתגר הזה, של מול מפגינים שאתה קורא להם מקצוענים, פרובוקטיביים, דווקא זה אתגר מול מערכת משטרתית, של פיקוד, של שליטה, של צילום, של פריסה נכונה, של תצפיתנים ושל גורמים נוספים שהם גורמי מעצר. המקום על הרצפה כמו איזה שק תפוחי אדמה, ארבעה שוטרים מרימים בן אדם, רגליים ידיים, בתוך רכב שמוכן למעצר, לזהות עוצר ונעצר ולצלם אותם, כי אחר כך אתה מגיע לבית המשפט, אין לך שום ראיה, אין לך עדות של שוטר שהוא חזר להפגנה, חזר לעבוד, אבל אף אחד לא זוכר, שעבירה וצריך לקטע עדות הישירה שלו. זאת מקצענות לשם דבר, ואז אתה אומר, המפגינים, חלקם, תוך אלף, יש שם איזה 30-40 מקצוענים, אז המשטרה תפעיל את הכלים, את השכל הישר שלה, ותפעל בהתאם. ואיך תפעל בהתאם כשאין לה רגל מסיימת מצד הפרקליטות? מתוך הבנה שמה שלא תכין, אתה תגיע למצב שבו בסופו של דבר אנשים ישתחררו אחרי שעה ולא יהיה שום דבר. אנחנו רואים את התוצאות מבחינת העמדות לדין. כן, אבל בוא רגע, תמיד בסדר ציבורי, אם אתה זוכר, היו הפגנות סטודנטים מאוד חריפות, כשהיה העניין של העלאת שכר לימוד, והסטודנטים ממש התפרעו חבר'ה צעירים וחסמו ועיקו, והיה שם קרבות גם בתל אביב, ליד אוניברסיטת תל אביב וגם בירושלים. כיוון שאמרתי שזה הנושא הכי מורכב במשטרה סדר ציבורי, צריך להיות קצת יותר חכמים. כאשר אתה בא ועוצר חשוד, ויש לך ראיות, אתה יושב איתו בתחנת המשטרה, הוא סוף סוף נרגע, קיבל מים אפילו מצידי שיתנו לו גם כוס קפה. ואז יש סמכויות לקצין משטרה, להרחקה, לשחרור בערבות, גם למעצר ולהביא לפני שופט. כשאתה מגיע אל השופט עם כל החומרים ואתה מבקש הרחקה, ואתה מבקש צעדים כאלה ואחרים, ואתה מבקש ערבויות, ואתה מבקש גם שאם הוא יחזור על הפעילות הזאת ועל העבירות האלה, השופט יראה בזה עבירה חוזרת. אתה לא תמיד צריך את המשטרה, כי מערכת התביעות המשטרתית יודעת להגיש כתב אישום בנושא של אלימות. הפרקליטות, נכון, בנושא של הצתה, בנושא של דברים חמורים יותר, של סיכון, כזה או אחר, אתה צריך את הפרקליטות. אבל אז, לפני ההפגנה, לפני שאתה מתחיל את ההפגנה, קח לך פרקליט או שניים מלווים. יש מהפרקליט שניים, שלושה פרקליטים שמתמחים בסדר ציבורי, שמלווים אותך כבר בהפגנה, והם כבר, עוד לא יצא בן אדם מתחנת המשטרה, הוא מקבל לידו כתב אישום מהפרקליטות. אם זה הצתה, הצתה של צמיגים, מדורות, או גרימת נזק חמורה לרכוש או פגיעה בחיי אנשים אחרים או שוטרים. ולכן אני חושב שגם כל מה שקשור למחש, צריך לשבת עם מחש, ואפילו לבקש את נציג מחש שיגיע להפגנות האלה, כדי לראות שהשוטרים הם 100%, אין 100%, מתקרב ל-100%. ומישהו פה באמת עושה עבירות חמורות על השוטרים. עכשיו, פיני, יש הרבה מאוד דברים שהייתי מכניס. הייתי למשל בשורה הראשונה מול המפגינים, מביא כמה שיותר נשים ממשמר הגבול מתוך המשטרה. 100-200 נשים, זה הקו שלכם. בואו עכשיו, אל תגידו שוטר אלימה, יסה מיקה אותנו. בואו תגידו, זאת עם עצמה, שנראית כמו סינדרלה, היא הקטעה אותנו באכזריות. יהיה להם קשה להגיד את זה. פוצצו אותה באגרוף, לא היה להם קשה בכלל להגיד את זה. שחר, הם לא משאירים שבועים, זה חבר'ה מקצועיים, שמבחינתם נשים גברים זה אותו דבר, אנחנו פרוגרסיביים עכשיו, ואין להם שום בעיה, ראינו את זה. הרי הייתה שוטרת מנופחת בעיתונים, זה הזיז למישהו. אני לא זוכר גם כתב אישום כן, אחרי הניפוח הזה. אבל אני לא מכיר את השום, לא כתב אישום, אבל אם אותה שוטרת קיבלה מכה, ומישהו באמת, כמו שאתה אומר, עיקה אותה, מישהו צריך להיות בלש ל... היה צריך להיות הכל מתועד, הכל מתועד, וברגע שהוא מכה אותה, וזה מתועד, ואתה לוקח את השוטר שעצר אותו, וכולם הולכים לבית משפט, איך הוא יכול לצאת מזה? הוא יכול לחטוף שם שנה בפנים. אם עובדים על זה כמו שצריך, ואם מוכיחים שבתיק שלו יש עבר פלילי קודם, ואם לא, אז מתחילים לבנות לו את התיק, האירוע הזה והאירוע הבא, ולאט לאט בונים תיק לאותו אדם שלא רוצים לראות אותו בהפגנות, הוא פרובוקטור מקצועי.
תגיד, יש טענה... צריך להיות מקצוענים, בסדר ציבורי צריך להיות מקצוענים. אני מסכים איתך. אין מקום להביא פתאום פלוגת טירונים ממחמש, כי הם נשארו שבת, להציב אותם בחזית, ואז להתפלל שיש לנו שם חוסר בכתיבי אישום, חוסר בעדויות, יש לנו מכות ואלימות שוטרים שהיא לא לעניין, כי מישהו לא יודע איך לעבוד, אין לו ניסיון בסדר ציבורי. אתה צריך להיות מקצוען. יש מאמר בריטי על נושא של משטרה. פעם בבריטניה היו עושים שימוש, אני ראיתי שזה גם בקוריאה עושים את זה, הם לוקחים מגיני פלסטיק ארוכים וגדולים, משהו כמו כובע של מטר וחצי, שניים, ומציבים מין חומה כזאת של מגינים עם השוטרים מאחוריהם, ומתקלבים עם החומה. בעצם מה אתה אומר המאמר הבריטי, לפני הרבה מאוד שנים הוא נכתב, על ידי סגן ניצב בריטי במשטרת לונדון, מה שנקרא ה-New Scotland Yard, הוא אומר, אתה בעצם אומר להם, הנה המטרה, תתחילו לזרוק עליי אבנים, תתחילו להכות בי, תתחילו לזרוק עליי, תתחילו להתנגד, הנה אני המטרה. וזו אחת הדרכים שאני שמח שמשטרת ישראל לא עושה את זה, היא לא מציבה איזה מין כזאת חומה של מגינים, ואומרת להם, טוב, הנה אני פה מאחורי המגינים, תתחילו להעיף עליי כל חפץ שבא ליד. יש, אני חושב, וזה באמת חשוב, גם מערכות, הייתי אומר, הגברה משטרתיות, פעם קראו זה הצעקה, ויש לנו מערכות הגברה, שכל הזמן מישהו מטעם המשטרה מדבר אל המפגינים בכל רם, מחריש את הקריאות שלהם, ומרגיע אותם, וקורא להם, ואנחנו לא נגדכם, תעשו, זאת אומרת, יש ארסנל אדיר של אמצעים. מה אני רואה? שמכניסים פרשים לתוך קהל, מפגינים, וזה נגמר רע. פרשים זה נגמר רע. פרשים צריכים להיות קו אחורי, לא קו חזיתי שעובד מול מפגינים שחוסמים רחוב. עכשיו, זה לא שאני עושה עכשיו ביקורת על המפקדים שמפעילים את הסדר הציבורי, כי אני לא ממש יודע את כל הפרטים. אני רק אומר, אם אתם באמת רוצים ללמוד סדר ציבורי, לכו לספרים, לכו לידע עולמי, לכו לניסיון שיצטבר, תחשבו, תעשו פעילות חכמה ותצאו יבשים מהעניין הרטוב הזה. שחר, זמננו מתקצר, והייתי רוצה שתקדיש שאלה אחרונה לסלוגן המשטרה של בן גביר. כי זה הסיפור שרץ, והמשטרה לדעתי, אחרי המיישד, נפלה לתוך המלכודת הזאת, והיום היא המשטרה של בן גביר. קודם כשהיה המיישד, המשמר הלאומי היה המשטרה של בן גביר. עכשיו המשטרה היא המשטרה של בן גביר. מה השפעת בן גביר על השוטר בשטח? ועל הקצין שמשגיח עליו מאחור. תראה, כשרוצים לרדת על ארגון או על בן אדם, מדביקים לו איזה מין כזה לוגו כזה, אתה עצלן, אתה מפונק, אתה ישנוני, וגם למשטרה, כדי לפגוע ולהעליב, אז הפיקו למשטרה של בן גביר. עכשיו זה קצת מורכב. המשטרה והמפקדים הבכירים, בכל הדורות, בכלל בסדר, בנושא של עובדים, רוצים לרצות. גם רוצים לתת הרגשה מול השר שהם בסדר, רוצים להתקדם, יכולים לסמוך עליהם וכו'. זה קיים בכל מקום, זה קיים גם היום במשטרה, אפילו ברמה שהיא קצת מגילה אותי. אבל השוטר בקריית גת, הוא ראה את בן גביר, הוא יודע איך נראה המפכ"ל, בקושי הוא ראה אי פעם את מפקד המרחב שלו, או את מפקד המחוז שלו. הוא עובד בצורה מקצועית כמו שלימדו אותו בקורס שוטרים, כמו שמפקד היחידה שלו מורה לו, ואני חושב שהמשטרה בסופו של דבר היא כל כך גדולה, כל כך רחבה, שגם אם בן גביר היה קונה אותה בכסף, ומשלם על זה ואומר, אז עכשיו משטרה פרטית שלי, היא בחיים לא הייתה משטרה שלו. השוטר עובד לפי החוק, השוטר עובד לפי מה שנראה לו נכון וצודק, לא רק לפי החוק, אלא צדק, מחפש איזשהו צדק בסכסוכי השכנים, מחפש צדק במקרים שבהם יש תלונות שכנים, ולא רק תלונות שכנים, כי אני אומר, סכסוכי השכנים זה אולי אחד הדברים הכי מורכבים שלא נפטרים כמעט, אבל כל אירוע שהוא נקרא אליו, הוא מנסה לעשות את הטוב ביותר גם בעיניו וגם בעיני המפקדיו והחוק. בינו ובין בן גביר, יש מרחק כמו בינינו ובין הירח.
ניצב שחר איילון, סגן המפקח הכללי של המשטרה ונציב כבאות לשעבר, כיף לדבר איתך. תודה על השיחה הזאת. גם לך, פיני, שהמשך שבוע נעים. ממש. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו עזועים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום? חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. עם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוט הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם. בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.